לימור בן יוסף, אחד השמות החמים בתעשיית שמלות הקלה והערב, צילמה את קולקציית 2019 עם נועה בני, ואנחנו היינו שם כדי לתת לכם הצצה בלעדית אל מאחורי הקלעים. היום אנחנו מציימים את הקולקציה של 2019 עם נועה בני בבית טוסקני מהמם, וכולי בהתרגשות. הקולקציה של 2019 מתאפיינת במבדים משפחיים מאוד עדינים, הכל יותר טבעי, חיבור של שקוף ורח, קצת חרוזים, קצת נשפח, גזרות שהן מאוד מחמיאות לגוף. אני חושבת שאישה שכיף לה עם השמלה וטוב לה, רואים את זה. זה מה שלי חשוב, שיראו את זה החוצה. נועה היא טבעית, והמראה שלה הוא מאוד פרשי, זה מה שמתכתב עם הקולקציה שלי. איך זה מרגיש לעבוד עם לימור? מדהים. מהרגע שנכנסתי לסטודיו בפעם הראשונה, מאוד מאוד התחברתי לדגמים, והאיכות מדהימה ונוח לי. כל דגם שאני שמה, אני באמת מרגישה איתו 100%. זה הכי כיף. תן לי את התחושה הכי טובה. יש פה צוות מדהים, ויום כיפי, ואנחנו מחכים לתוצאות לראות מה יהיה. אז לימור, אין סלבית שלא מכירה את השם שלך. את מופיעה במגזינים נחשבים בכל העולם, ואת מציגה בשבוע אופנה לקולות בניו יורק. מה סוד ההצלחה שלך? דבר ראשון, אהבה לעבודה. לא כל בן אדם קם באהבה ענקית כזאת כל בוקר. גם לשמח קלות, גם לעצב שמלות. הדגמים שלי נמצאים בבוטיקים בכל רחבי העולם. כל פעם שאני מקבלת מייל חדש של הזמנה מסינגפור, מארצות הברית, מאוד מאוד מרגש, אבל הכי מרגש. זה עבודה עם הקלות פה בארץ. בסטודיו שלי, קלה מקבלת טוטל לוק. אני מאוד קשובה לפרטים שהיא אוהבת, מעיצוב הבגד עד השיער ואיפור. זה כיף שאת מגיעה למקום אחד ודואגים לך להכל, מכף רגל ועד ראש, עד הטקס המרגש הזה שהחתן מגיע אלייך. אני מאוד מאוד מחוברת לקלות. אני מאוד שם, אם זה במדידות ואם זה שהיא מסתרקת והיא מתאפרת. חשוב לי כל פרט הכי קטן. החיוך שלה, ההתרגשות, לי זה עולם. זה ממלא אותי ברמות. אם אנחנו זוכרים את היום של החתונה שלנו. ולי חשוב שיזכרו את לימור בן יוסף כחוויה ענקית.